משעמם לי בבית. Let's do it! היי, כאן תום אביב, אני פה שוב איתכם. גם אם אתם מילאתם את המזווה שלכם בקופסאות שימורים כמוני, ומשעמם לכם, ואתם רעבים, זה הזמן לעשות איתי מתכון מטורף של סלט קופסאות שימורים, חמצמץ, חריף ומתוק, וזה הולך להיות מה זה טעים, ומזין, שזה הכי חשוב בימים כאלה, מזין. בוא נתחיל. דבר ראשון שאנחנו נתחיל איתו זה עלי גפן. אני הולך להשתמש במים של עלי גפן, יש בהם שמן, זה המון טעם טבעי, אני הולך לשפוך אותו לתוך הקערה שלנו, זאת קערת הסלט בעצם, קיצוץ גס, אבל אנחנו עדיין רוצים להשאיר מרקם של העלים, לכן אני עדיין לא לגמרי הופך את זה למשהו אפקתי, בגלל זה אני גם קוצץ בידיים ולא משתמש במג'י מיקס. אני שוקל לעשות ספר כזה, של ספר רק מקופסאות שימורים. המוצר המפתיע של היום, תפוחי אדמה כלופים מקופסת שימורים, את הדבר הזה נחתוך לקוביות, קוביות קטנות, לפי הכמות שאנחנו רוצים. אגב, מהתפוח אדמה הזה אפשר להכין אחלה פירה. הוא כבר רך ומוכן למעיכה. זה דווקא די טעים. אני לא יודע למה, זה די טעים. בצורה מוזרה. תפוחי אדמה פנימה, קצת מתיקות, 2-3 כפות של תירס. אפשר גם כמובן לקנות תירס די דל קלוריות ודל סוכר. ואני גם שם חצי כפית מהמים של הטירס, כי יש בהם המון המון טעם והם כיפים. המרכיב הכמעט הלפני האחרון שלי, פלפל שיבקה, שניים יספיקו לי בשביל החמיצות והחריפות. אני רק פורס אותם, נותן למיץ שלהם להישפך, ואגב אני אוסיף אותו גם לתוך הסלט, כי יש בו מלא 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 טעם. נכון, אני קצת ג'יימי אוליבן. לסיום סיומת, בגלל שאין לנו לימון טרי, אני משתמש בסומק. סומק הוא תבלין יבש שמשרה אווירה חמוצה על כל מנה שהוא נוגע בה. לא להתקמצן עם הסומק. שמן זית, הוא מוסיף המון לסלט מהסוג הזה. גם לא לפחד. ומלח גס. מלח גס כמובן אפשר להשתמש במלח רגיל. אני מעדיף מלח גס כי הוא קצת נותן קרנצ'יות. יש לו מליחות כיפית כזאת. מה יקרה למסעדות שלי אחרי שתגלו שכל מה שאני יודע לעשות זה רק קופסאות שימורים? הדבר האחרון שנשאר לנו לעשות זה לערבב את כל הסלט ולהגיש. עכשיו, עניין הערבוב הוא חשוב פה. יש לנו שמן ויש לנו גם קצת מים של הקופסאות שימורים ששמנו. אנחנו צריכים לערבב ערבוב מהיר ובעצם לאחד את הרוטב לרוטב אחיד. אגב, המילניות של תפוחי האדמה ושל התירס גם עוזרים לזה לקרות, ובגלל זה אנחנו מקבלים בעצם סלט שלא שוחה ברוטב, אלא שהרוטב ממש עוטף אותו. זה מעולה. אפשר גם להכין סלט מקופסאות שימורים, זה פשוט לא יאומן. אני מפתיע את עצמי כל יום מחדש. מה עשיתי, קורונה? מה עשיתי? בוא נצלחת. וואלה, כמו שאתם רואים מולכם, סלט דה קופסאות שימורים בצרפת. הייתי יכול לשבת 5 שנים על זה, אבל לצערנו זה המצב.